אחלה, שלום כולם, שמח שאתם נמצאים פה איתנו. אנחנו ניתן עוד כמה דקות לכל מי שמצטרף, אנשים שרוצים להצטרף להגיע, ואנחנו נתחיל בשש וכמה דקות. אז כמו שאתם יודעים, זה בעצם האירוע השני של ECCVI, אנחנו עשינו אתמול את האירוע הראשון, הוא זמין עכשיו לצפייה בפייסבוק לייב, ומאוחר יותר יעלה גם בקבוצה שלנו, ביוטיוב, בערוץ יוטיוב. מי שרוצה לראות את האירועים הקודמים שלנו, אז גם הם זמינים ביוטיוב, CVPRI ו-ICML, אז זה משהו שאנחנו נעשה גם פה, וגם יש שידור בפייסבוק. אנחנו נחכה עוד כמה רגעים למי שמצטרף אחרונים, ואנחנו נעשה גם את השידור בפייסבוק לייב. מי שלא מכיר את היוזמות האלה, אתם רגע איזה חצי משפט וככה ימשוך קצת זמן. בעצם מדובר על גרסאות מקומיות של כנסים בינלאומיים, וכמו שחלקכם בוודאי יודעים, יש כנסים בינלאומיים של התחום שלנו, שבהם יש דוברים מכל העולם, והמטרה באמת של הכנסים האלה זה באמת לתת במה לדוברים מכל, זאת אומרת מהארץ, מכל האוניברסיטאות בארץ, שהתקבלו לכנסים, בעצם מציג את העבודה שלהם כאן, הקהילה המקומית, ולשתף את כל מה שהם עשו בתחום המחקר שלהם. בזה אחר זה יעלה באמת דובר שיציג את העבודה שלו, לכל דובר יש 12 דקות. אנחנו לא נאפשר שאלות ותשובות מפאת חוסר זמן, אבל מי שרוצה לשאול את הדוברים שאלה, יכול לעשות את זה בצ'אט, הם יענו בסיום ההרצאה שלהם, ואז אפשר לעשות את זה שמה. אני בתחילת כל הרצאה, אני אשלח את הלינק לארכייב, למאמר שתוכלו להבין ובעצם לפתוח במקביל, וגם עכשיו עוד כמה רגעים, אני אשלח לינק, בעצם מרכז את כל הדוברים ואת כל הלינקים לארכייב שלהם, מי שרוצה שיהיה לו מסודר. וזהו, אנחנו נחכה עוד 2-3 דקות, סבבה איציק, ואנחנו נתחיל. אז שאני אתחיל שיתוף גם? אפשר עוד, אני רוצה פשוט שתי דקות, אני רגע אשלח הודעה בטלגרם שאנחנו מתחילים ונוכל להתחיל, סבבה? עוד שתי דקות, ניתן לאנשים לזרום ולהגיע, הם מצטרפים בהמון מהם. אחלה, שלחתי. בינתיים אני שולח לכל מי שרוצה בצ'אט, שמתי את הבלוג פוסט שמרכז, מוזמנים לגלול למטה, יש את הרשימת דוברים של ה-18/8 היום, יש את כל הלינקים למאמרים שלהם, מי שרוצה להיכנס. וזהו, מבחינתי אפשר להתחיל, רואה שאנשים מצטרפים, שייך את הפוש. אז איציק, אתה רוצה להתחיל? הישר מאוסטרליה הרחוקה? יאללה, מגניב. אז מוזמן לקחת את זה מפה. רואים את המצגת? כן, כן, רואים מצוין. את המצגת, כן? לא את הנוטס. כן, כן, רואים רק את המצגת, בלי הנוטס שלך. מעולה. אוקיי, טוב, אז תודה רבה. שלום לכולם. אני איציק מן שבת, ואני היום ריסרצ' פלו באוסטרליה נשיונל יוניברסיטי, והאוסטרליאן סנטר פור רובוטיק ויז'ן. והיום אני אציג את השיטה שלנו לקירוב משטחים תלת-ממדיים, שנקראת Deep Fit. זאת עבודה עם המנחה שלי, סטיבן גולד. אז קירוב משטחים, למי שלא יודע, זה אחת הבעיות הכי פנדמנטליות שיש בניתוח של צורה, והיא בעצם מוגדרת באופן הבא. בהינתן ענן נקודות, אנחנו למעשה רוצים למצוא את הפרמטרים שמגדירים את המשטח, שעליו נדגמו הנקודות האלה. אם יש לנו את הפרמטרים האלה, אז אנחנו יכולים להבין אובייקטים וסצנות תלת-ממדיות בצורה טובה יותר.
לדוגמה, זה מאפשר לנו לחשב תכונות גיאומטריות, כמו וקטורים של נורמל של משטח, עקמיות ראשיות, כיוונים ראשיים ועוד כל מיני אחרים. המידע הגיאומטרי הזה בעצם יכול לשמש אותנו על מנת לשפר מטלות אחרות בהמשך הפייפליין, כמו סגמנטציה, קלסיפיקציה ומידול קאד. אז אני עכשיו אדבר קצת על השיטות הקלאסיות שעושות התאמת משטחים, אז כולן כמעט מתחילות אותו דבר, שזה קודם כל מחבצות איזשהו סאבסט מקומי של נקודות בתוך רדיוס נתון, ואחרי זה בעצם עושים איזושהי התאמה גיאומטרית של המשטח המקומי. PCA למשל, זה מוצא בסיס אורתוגונלי שמייצג את סט הנקודות, וזה בעצם מתאים מישור. הבעיה היא שאם נבחר רדיוס שונה, נקבל סאבסט שונה של נקודות. מה שגורם לזה שלמשטח שהתאמנו עכשיו יהיה פרמטרים אחרים מהמשטח הקודם שהיה לנו. וזה בעצם מעלה את השאלה המתבקשת, מה בעצם הרדיוס המתאים, או איך למצוא את הרדיוס המתאים. או אפשר לנסח את השאלה הזו בצורה קצת אחרת של אולי במקום למצוא את הרדיוס, איך אנחנו יכולים לבחור את הנקודות שיושבות על גבי המשטח עצמו, בלי שאנחנו יודעים מהו המשטח. זאת אומרת, האם אנחנו יכולים ללמוד בכלל את הנקודות האינפורמטיביות? אז על מנת לבצע את הקירוב בעבודה שלנו, אנחנו השתמשנו במה שנקרא Truncated Taylor Expansion, מסדר N, שבז'רגון המקצועי נהוג לקרוא לזה Jet מסדר N, או N-Jet בקצרה. הייצוג הפרמטרי של ה-Jet נתון במשוואה הזאת שנתונה כאן, ופה בעצם X, Y ו-F זה הקואורדינטות של הנקודות התלת-ממדיות שלנו, הנתונות, ומה שאנחנו בעצם רוצים למצוא זה את אותם פרמטרי בטא האלה שיש כאן, שמגדירות את המשטח. N מייצג כאן את סדר הג'ט וקובע את מספר הפרמטרים הנדרשים לחישוב. אנחנו בעצם דורשים שכל אחת מהנקודות שיש לנו יקיימו את משוואת הג'ט, מה שמוביל ברוב המקרים למערכת משוואות ליניארית שהיא מה שנקרא overdetermined, זאת אומרת, אין לנו פתרון מדויק. אז איך פותרים את זה? בעצם משתמשים בקירוב של שיטת הריבועים הפחותים, שבעצם ממזערת את השגיאה בין הערך של הג'ט לבין הנקודות הנתונות. כאן המטריצה הנתונה M היא בעצם מטריצת ונדרמונדה, שמייצגת את הקואורדינטות X ו-Y, והווקטור B הוא בעצם ערכי ה-Z שלנו. לבעיה הזאת כמובן יש פתרון אנליטי ידוע, הבעיה היא שהפתרון הזה הוא בעייתי, בגלל שהוא לא חסין לשגיאות כאשר יש רעש או אאוטליירים, או אפילו גיאומטריה מסוימת כמו פינות למשל, אז שימו לב באילוסטרציה פה מימין, איך נקודה בודדת יכולה לגרום לשגיאה מאוד מאוד גדולה במודל. אז על מנת להתגבר על הבעיה הזאת, אפשר להשתמש בשיטת הריבועים הפחותים הממושקלת. זאת אומרת, בניסוח הזה של הבעיה, אנחנו נותנים לכל נקודה משקל שמייצג את ההשפעה שלה על המודל. באילוסטרציה מימין, אם היינו יודעים לתת לנקודה הסוררת הזאת משקל נמוך מאוד, אז ההשפעה שלה על המודל תהיה זניחה. אבל זה מוביל אותנו שוב לבעיה המקורית של איך אנחנו יכולים לבחור את הנקודות האינפורמטיביות, או במקרה הזה מתמטי, איך אנחנו נותנים משקל לכל נקודה. אז אנחנו מציעים את השיטה הבאה, בהינתן ענן של נקודות, אנחנו קודם כל מוצאים סאבסט שכולל את כ השכנים הקרובים ביותר לכל נקודה בענן. בשלב הבא אנחנו מכניסים את הסאבסט הזה לארכיטקטורת PointNet, על מנת לקבל ייצוג ממימד גבוה עבור כל אחת מהנקודות. אחר כך אנחנו עושים MaxPool על כל הנקודות, ומקבלים ייצוג גלובלי של הענן. אנחנו משרשרים את שני הוקטורים האלה כדי לקבל ייצוג לוקלי וגלובלי יחד, ואת הייצוג הזה אנחנו מכניסים למולטילייר פרספטרון, שבסופו יש פונקציית אקטיבציה של סיגמואיד כדי לתחום את ערכי היציאה להיות בין 0 ל-1. ערכי היציאה המתקבלים האלה הם בעצם המשקל של כל נקודה. בשלב האחרון אנחנו בעצם לוקחים את המשקלים האלה, מחשבים באמצעות הסאבסט המקורי את מטריצת ונדרמונדה, בעצם פותרים את בעיית הריבועים הפחותים המושקלת, כדי לקבל את מקדמי ה-N-Jet של המשטח. עכשיו אנחנו יכולים לחשב בקלות את הוקטורי נורמל או הקמומיות, ולכל הפייפליין הזה אנחנו בעצם קוראים Deep Fit. אז איך אנחנו מאמנים את הדבר הזה? אנחנו משתמשים בעצם בסופרוויז'ן של וקטור הנורמל, ובכמה איברי לוס, כמה פונקציות לוס. הפונקציה הראשונה היא הקרוס בין הנורמל המשוערך והנורמל האמיתי. הפונקציה השנייה היא בעצם רגולריזציה של PointNet, שמגביל את מרחב הטרנספורמציות הנלמדות.
והפונקציית לוס השלישית, זה מה שאנחנו קוראים לו ה-consistency loss, זה מה שאנחנו הגדרנו, והיא מבצעת שני דברים. הדבר הראשון שהיא עושה היא מענישה עם הנורמל של המשטח שקירבנו, סליחה, היא מענישה עם הנורמל בנקודות השכנות, לא מסכים עם הנורמל של המשטח שקירבנו, והשני דוחפת את המשקלים להיות כמה שיותר גדולים. את הלוס הזה אנחנו מחשבים לכל נקודה בנפרד, ואז סוכמים עבור כל הנקודות בענן. אז אני חושב שמה שהכי מעניין זה לראות שהרשת למדה דברים הגיוניים. זאת אומרת, כשעשינו ויזואליזציה של המשקלים שנלמדו על ידי heatmap, פה באדום בעצם זה משקל גבוה, וכחול זה משקל נמוך, אז בג'ט מסדר אחד, שזה בעצם מישור, אפשר לראות שהרשת למדה להפריד בין שני המישורים של הניצבים בסמוך לפינה, ובג'ט מסדר 2 ו-3 אפשר לראות שהמשקלים גבוהים בכיוון שבו הקמומיות גבוהה, ושהמשקלים יורדים ככל שמתרחקים מהנקודה המרכזית. כמובן שעשינו שיערוך ביצועים כמותי של דיפ-פיט בהקשר של שיערוך נורמליים והקמומיות ראשית, אז לצורך זה השתמשנו בדאטה-סט הסינתטי של PCPNET, שכולל ענני נקודות עם רמות רעש שונות וצפיפויות שונות, והצגנו תוצאות state of the art ברוב הקטגוריות, אז השווינו את התוצאות שלנו לשיטות קלאסיות כמו PCA, שמקרב מישורים, JET שמבצע ריבועים פחותים ללא משקלים, PCPNET שעושה רגרסיה לנורמל ישירות, לנסן אתל שבעצם מתאים מישורים עם רשת קונבולוציה על גרפים, ולנסטינט שלי שמבצעת רגרסיה של הנורמלים באמצעות ייצוג מרובי סקלות ומיקסצ'ר אוף אקספרטס למציאת הרדיוס המתאים. איכותית אפשר לראות שככל שכמות הרעש עולה, הכיוון הכללי של הנורמל נשמר, אבל הפרטים הקטנים פחות, וגם רצינו לראות איפה השיטה מתקשה, אז השתמשנו בהיטמפ כדי להציג את השגיאה הזוויתית בכל נקודה, ושמענו לשיטות אחרות. מה שאפשר לראות כאן זה שהשגיאה גבוהה יותר מתקבלת דווקא, זאת אומרת, מתקבלת קרוב לפינות, ואזורים שבהם הקומיות מאוד גבוהה, ושיש בעצם מעבר בין משטחים שונים. עשינו גם אבלואציה עבור שיערוך של הקמומיות הראשיות, והצגנו ביצועים גם state of the art ברוב הקטגוריות, עם שיפור בשגיאה של 35% על הקמומיות המקסימלית ו-14% על הקמומיות המינימלית. באופן איכותי אפשר לראות כאן שהקמומיות המשוערכת נראית נכונה באופן כללי, אבל קצת יותר חלקה מה-ground truth. וגם במקרה הזה רצינו לראות את הפייל קייסס, ואפשר לראות היטמפ של נורמת ה-L2 של השגיאה בווקטור העקמומיות הראשיות. בדומה לנורמלים, השגיאות הגבוהות יותר קורות באזורים של מעבר בין משטחים, שבהם תיתכן חוסר רציפות מסדר שני. לבסוף, מה שרצינו לראות זה שהשיטה באמת יכולה לעבוד על דאטה אמיתי, אז השווינו לג'ט הקלאסי, על הדאטה סט NYU Depth V2, שהוא סצנות אינדור מקינקט. אפשר לראות שאפילו שהשיטה אומנה על דאטה סינתטי, התוצאות נראות טוב. בואו נעשה מבט רגע קצת מקרוב. אז בדוגמה הזאת השתמשנו ב-1024 שכנים, ואפשר לראות שדיפ-פיט מצליח לשמור על הפרטים הקטנים באזורים מסוימים ועל הפינות מאוד מאוד קריספיות, ויחד עם זאת מחליק את הרעשים באזורים המישוריים, לעומת ג'ט הקלאסי שמחליק את הכל. אפשר לראות את אותו דבר גם בתוצאות של השיערוך נורמליים. סליחה, בשיערוך הקמומיות. בדקנו גם את הביצועים על הדאטה סט של קיטי, שהוא outdoor, מחיישן לידר, והראינו שהביצועים טובים על אף השינוי המשמעותי בצפיפות של הנקודות. אני חושב שמה שנחמד בשיטה זה שאפשר להשתמש בה בהמון המון אפליקציות שונות, אז לדוגמה אפשר לעשות הורדת רעש לענני נקודות על ידי שימוש בthreshold פשוט על ממוצע המשקל המשוערך בכל נקודה, וזה אתם יכולים לראות כאן, זה מחולק לחלק נקי וחלק רועש בכל אחד מהדוגמאות האלה. אז אני אסכם, אז הקונטריביושן שלנו בעצם שיטה לשיערוך חשיבות נקודות בהקשר של התאמת משטחים. השיטה היא מה שנקרא scale free, כלומר הרדיוסים השונים משפיעים מעט מאוד על הביצועים, וחשוב לציין שאת החלק של שיערוך העקמומיות הראשיות למעשה נעשה ללא שימוש בערכי הground truth של העקמומיות. השתמשנו בסופרוויז'ן רק בנורמל. זהו, הקוד זמין בגיטאב, יחד עם טוטוריאל מפורט וסטפ ביי סטפ כזה. פרטים נוספים, אתם מוזמנים לקרוא את המאמר או להיכנס לאתר שלי. תודה רבה, ואני אשמח לענות לשאלות בצ'אט.
מגניב, תודה רבה. אז שאלות בקצת, הנה יש כבר שאלה אחת של אמיר. תעצור את השיתוף מסך הצעה, סבב, ונעבור להרצאה הבאה. אוקיי. רואים את המצגת? רואים הכל סבבה. טוב. אז קודם כל תודה על ההזדמנות להציג את העבודה בפורום הזה, וכמובן תודה גם לאורי על ארגון האירוע. אז קודם כל אני אציג את עצמי. אני גיל שומרון, דוקטורט בפקולטה להנדסת חשמל בטכניון. המנחה שלי הוא פרופסור אורי וייזר, והעבודה שלנו בכנס היא Thanks for Nothing, Predicting Zero Valued Activations with Lightweight CNNs. העבודה הזו נעשתה בשיתוף פעולה עם רון בנר ומורן שקולניק, קולגות מהבנה, למען האמת אני מכיר אותה מהתקופה מאינטל, ולמורן גם יש רגל כמאסטרנטית בקבוצה שלנו בטכניון. אז קודם כל חשוב לי לומר שהמחקר הזה, ובעצם כל המחקר שלי במסגרת הדוקטורט, היא מפרספקטיבה של ארכיטקטורה של חומרה, המטרה הזאת בגדול היא לשפר מטריקות כמו זמן ריצה, הספק, אנרגיה, סיבוכיות מימוש, דברים כאלה, שהיופי שבשילוב עם רשתות נוירונים יש גם לא מעט משחק ברמה האלגוריתמית, מה שנקרא הרבה פעמים co-design. אז כשאנחנו מדברים על חומרה, חומרה בעצם מנצלת את התכונות של האפליקציה במימוש של החומרה עצמה. במחקר שלנו אנחנו לוקחים השראה ממעבדים קונבנציונליים, שיש בהם רעיונות שכבר נחקרו עשרות שנים, ואנחנו תוהים האם ניתן לעשות להם איזשהו ספין-אוף לדבר החדש הזה שנקרא רשתות נוירונים. אז ממש בזריזות, אני אתן שתי דוגמאות שגם רלוונטיות לעבודה כאן. רגע, סליחה. אז דבר ראשון זה ניצול של לוקליות במרחב, כלומר אם ניגשים לכתובת X כנראה גם שתהיה גישה לכתובת X פלוס 1, זה מה שנקרא בלוקליות במרחב, וזה בא לידי ביטוי בכל הממורי היירקי שאנחנו מכירים ממחשבים קונבנציונליים. ודבר נוסף, זה מה שנקרא value prediction, שזה יותר תחום מחקרי, שהראה שניתן לבצע חיזוי לערכים שנקראים מהזיכרון על סמך העבר, וככה ניתן למעשה, אני לא אגיד לוותר על גישה לזיכרון, אבל אפשר לבצע גישה אסינכרונית לזיכרון, בזמן שהתוכנית עצמה ממשיכה לרוץ, בסדר? וזה אני דיברתי על מה שמוכר לנו עוד מ-CPU עם General Purpose. את הרעיון של Value Prediction החלטנו לקחת ל-CNNים, ובאופן טבעי, ל-CNNים יש תכונות, שונות מהאפליקציות הסטנדריות שאנחנו מכירים ב-General Purpose. אז אלו הדברים שניצלנו לעבודה הזו. אז דבר ראשון, לוקליות במרחב, אבל במובן שקיימת איזושהי קורלציה בין אקטיבציות סמוכות במרחב שאנחנו מסתכלים על פיצ'ר מפס ב-CNNים. הדבר השני, sparsity, אז גם ב-general purpose יש תוכניות חישוביות שמכילות המון אפסים, אבל ב-CNN זה ממש אינהרנטי בפנים. אז אנחנו מכוונים שה-value prediction הזה שאנחנו מציעים יכוון לאפסים ולערכים שליליים, כך שאם קיים אחד אחרי הוא מיד אחרי, נוכל בעצם לוותר על פעולות קונבולוציה שלמות ולחסוך חישובים. ודבר שלישי זה resiliency או tolerance. וזה מעניין כי ב-general purpose, אם עושים חיזוי, אם זה value prediction או branch prediction, בסוף בודקים אם טעינו או לא. אם טועים, עוצרים הכל, עושים rollback לתוכנית לנקודת השגיאה ומתחילים מחדש. ברשתות על פניו נראה שאפשר לוותר על זה, מכיוון שדבר ראשון קיימת איזושהי חסינות במידה מסוימת לרעש, ורואים את זה לדוגמה בקוונטיזציה שעושים. ודבר שני, אם נניח מתעסקים ב-image classification, יכול להיות שהיוזר לא כזה קריטי אם ירד לו חצי אחוז או אחוז מה-accuracy, אם גם ברמת החומרה אנחנו נותנים לו 2x performance. כמובן זה תלוי ביוזר ובמה שהוא צריך, אבל זה עוד שיקול. אז כבר אמרנו, כבר אמרתי שאנחנו מתרכזים בעבודה כאן ברשתות קונבולוציה, וזה השקף הקבוע, אנחנו יודעים שרשתות קונבולוציה משמשות להרבה אפליקציות, ומראות תוצאות state of the art, ובאותה נשימה גם רשתות קונבולוציה מצליחות לא מעט חישובים. קלסיפיקציה של תמונה אחת מ-ImageNet מצליחה מיליארדי חישובים, כמו שרואים כאן בדיאגרמה, ולהזכירכם שמדברים על ImageNet,
בסך הכל מדובר על תמונות בגודל 224 על 224, בסדר גודל כזה. לא תמונות גדולות במיוחד. ואם זה לא מספיק, אז יכול להיות גם תמונות מכל מיני סורסים שמגיעות בו זמנית. בקיצור, כמות החישוב היא גדולה. אז בעבודה הזו אנחנו רוצים להקטין את כמות החישובים. כפועל יוצא, כשאנחנו מדברים על חומרה, אז סביר גם שהאספק ירד וגם שהאנרגיה תרד. ואנחנו רוצים לעשות את זה על ידי ניצול של הלוקליות המרחבית של הערכים ב-output feature maps, כדי לחזות איזה אקטיבציות הולכות להיות קטנות או שוות לאפס, וככה לדלג על פעולות הקונבולוציה המתאימות. בתמונות למטה, לדוגמה, פיקסלים שחורים מייצגים אקטיבציות שהן אפס, ובתמונות הצמודות אליהן, הפיקסלים הלבנים מייצגים אקטיבציות שנחזו כאפס, כך שבפועל אנחנו יכולים לדלג עליהן. צריך לזכור שפעולת קונבולוציה כזאת היא מורכבת מלא מעט פעולות מולטיפלי אקומולייט, כמובן שזה תלוי לייר ותלוי מודל, אבל פעולת קונבולוציה תומכת בחובה הרבה פעולות חישוב. אז לחזאי הזה, הדבר הזה שחוזה אפסים, קראנו לו ZAP, שזה Zero Activation Predictor, וחזאי שמתבסס על לוקליות במרחב מצריך שלושה שלבים. שלב ראשון, אנחנו רוצים לחשב חלק מהאקטיבציות במוצר. אחר כך, על סמך החישובים שעשינו, אנחנו ננסה לחזות איזה אקטיבציות שלא חישבנו, יהיו אפס, קטנות או שוות מאפס או לא, ואלה שחזינו שיהיו גדולות מאפס, נחשב אותם כמו שהיינו צריכים לחשב אותם מלכתחילה. מאמרים קודמים השתמשו בטכניקות שונות, nearest neighbor, או שהסתכלו על כל מיני אזורים במרחב ושאלו את עצמם אם הכל שווה לאפס, אז גם מה שחסר שווה לאפס. אבל בעבודה הזו בדקנו האם ניתן לקבל ביצועים טובים יותר באמצעות איזושהי רשת CNN קטנה שתשמש כחזאי הזה. אז איך זה עובד? בתור התחלה אנחנו מחשבים איזשהו סט IS של אקטיבציות במוצא. כאן בחרנו את IS על פי הפאטרנים פה מימין, שהרציונל הוא שסביב אקטיבציה שלא מחשבים, מה שמסומן בלבן, יש כמות קבועה של אקטיבציות שכן חישבנו, מה שסימנו בשחור. עכשיו, אינטואיטיבית ניתן לראות שבסידור הכי ימני יש את הפוטנציאל חיסכון הכי גדול, אם כי כנראה שנצפה לפגיעה גבוהה יותר בדיוק של המודל. אנחנו לא נגיע לכל כך לחלק הזה באבלואציה, כי אני כן נסה לשמור על 12 דקות, אבל זה מה שקורה בפועל, וגם אפשר לראות את זה בטקסט עצמו. אז חישבתי חלק מה-output feature map, עכשיו אנחנו מכניסים אותו לזאפ. אז אנחנו בדקנו זאפ שבנוי בשתי שכבות קונבולוציה. שימו לב ששכבות הקונבולוציה עובדות רק בצורה מרחבית, אין להן עומק, לכן התקורה של החישוב ושל הפרמטרים היא יחסית זניחה ביחס לפעולת הקונבולוציה המקורית. המוצא המקורי של זאפ, מה שמסומן לפני החץ שם עם סיגמה, הוא מרחב רציף של ערכים, אז כדי לקבל קלסיפיקציה בוליאנית של האם האקטיבציה קטנה שווה לאפס או לא, אנחנו מעבירים את הערכים דרך איזשהו threshold. מתחת לסף, כנראה שהאקטיבציה הקטנה שווה לאפס, ולכן פשוט אפשר לוותר על פעולת הקונבולוציה, ומעל הסף כנראה שהאקטיבציה היא גדולה מאפס, ולכן צריך לבצע את הקונבולוציה במלואה. בדוגמה הזו, לצורך העניין, אפשר לומר שה-threshold נהיה פה 0.2, ואז הערכים 1, 2 ו-0.9 הם באמת מעל הסף, ואנחנו נצטרך לחזור ולעשות את הקונבולוציה. אז השלב השלישי, למעשה כבר אמרתי אותו, הוא מתבקש, על פי הקלסיפיקציה, מחליטים מי מהסט המשלים הזה של IS, שקראנו לו IT במקרה הזה, הוא אפס, ולכן צריך לחשב אותו, בסדר? הייחוד של XOIS ו-XOIT הוא בקירוב המוצא המקורי, כמו שרואים כאן ב-XO. אוקיי, אז זה היה inference, אז איך אנחנו מאמנים את זה? אז אם אנחנו מסתכלים על מודל שלם, אנחנו מאמנים כל זאפ ב-isolation אחד מהשני. כלומר, הזאפ בשכבה ה-I מאומן בצורה בלתי תלויה בזאפ בשכבה ה-I פלוס 1, לכן ניתן לבצע את האימון במקביל. בנוסף, אנחנו מאמנים כל זאפ על המוצא המקורי של אותו hidden layer עם threshold 0, ואנחנו רוצים שזאפ
יחזה כל ערך שקטן או שווה מאפס, ככזה שלא צריך פעולת קונבולוציה, ולהפך כמובן. לכן בזמן האימון אנחנו משתמשים בסרשולד, אך ורק בשביל חישוב אותו חיזוי אידיאלי או ground truth. מכיוון שאנחנו מאמנים כל זאפ מהמוצא של השכבה המקורית, יוצא שאנחנו לא צריכים בכלל label dataset, מה שמאוד מתחבר לאיך שחזאים עובדים בחומרה קונבנציונלית, וזה בכלל יתרון שאנחנו לא צריכים dataset מקוטלם. עכשיו לגבי ה-threshold, אז לא חסרים היפר-פרמטרים ברשתות, ועכשיו עם זאפ אנחנו מוסיפים עוד אחד, שזה ה-threshold sigma. אז אפשר להסתכל על ה-threshold כאיזשהו confidence level של החזאי, לאם האקטיבציה במוצא היא קטנה שווה ל-0 או לא, אבל מעבר לזה סיגמה לא אומרת לנו כלום, כי זה ערך חסר יחידות, ואי אפשר סתם ככה להסיק ממנו משהו. אז ברור שמנקודת המבט של המשתמש, הוא לא היה רוצה להתעסק בערך של סיגמה, אלא מה שמעניין אותו זה לדבר במונחים של חיסכון בחישוב, או פגיעה בדיוק של המודל. אז זה מה שניסינו לעשות. בהינתן סטטיסטיקות, שאנחנו אוספים בצורה גלובלית, אבל בעיקר בצורה לוקלית בכל זאפ, אנחנו יכולים לקבל איזושהי הערכה לגבי כל המקום הזה של דיוק המודל לעומת חיסכון בחישוב. אז הפירוט המלא נמצא במאמר, אבל בגדול, הדבר הראשון שאנחנו רואים זה, וגם יש לזה מוטיבציה אנליטית, שהדיוק של המודל הוא בערך ליניארי עם סכום השגיאות הלוקליות של כל זאפ, בהינתן והשגיאות הן לא גדולות מאוד. אז זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו יודעים שהחיסכון בחישוביות של כל זאפ, החיסכון בכמות המולטיפל אקומולייטס, הוא סכום תוצאות הזאפ עד ערך הסף, ואיזשהו, במרחב הרציף זה אינטגרל, זה לא רציף, זה מדיד, אז יהיה איזשהו סכום. ואחרי שאנחנו עושים את זה, גם פה יש כמובן קשר בין ערך הסף לשגיאה הלוקלית. אז אם אנחנו מחברים פה את כל הסטטיסטיקות שאספנו, את האקורסי לארור ואת הארור והטרשולד לחיסכון, אנחנו יכולים לקבל הערכה לגבי כל נקודות העבודה של המודל בהינתן הזאפים, שזה אומר בהינתן מרחב הטרשולדים, מה שרואים בצד ימין למטה. ואז מבחינת היוזר הוא יכול לקבל, יש לו איזשהו נוב שהוא יכול לבחור כמה מקרידה כשהוא רוצה, וכמה accuracy decrease יהיה לו במודל. אז זה דבר אחד. דבר שני, עד פה, עד עכשיו, לצורך פשטות, התייחסנו לתרשול הזה כערך אחד ויחיד. אבל יש שונות, יש שוני בין שכבות. לדוגמה, ניתן לראות פה כמה דוגמאות מרזנט 18, ניתן לראות שההתנהגות של השגיאה ושל החיסכון בחישוב היא משתנה כפונקציה של ה-threshold. אז כנראה שנרצה להשתמש באותה סיגמה בצורה שונה עבור השכבות השונות. אז אנחנו רוצים לפתור איזושהי בעיית אופטימיזציה, בה אנחנו רוצים למזער את כמות החישובים ברשת כולה, בהינתן איזשהו חסם על השגיאה, שזה אומר חסם על הדיוק של המודל למעשה. אז לשם כך, שוב, עשינו איזשהו אפיון לוקלי של כל זאפ, איך הוא משפיע לוקלית על השגיאה ועל החיסכון במאקים. ביצענו curve fitting per הקום, זה מה שרואים בקו המקווקו שם, בקווים המקווקווים למטה. ועל סמך זה פתרנו בעת האופטימיזציה וקיבלנו סט של סיגמאות, סיגמה per layer. עכשיו, כדאי גם להזכיר במובן שבעת האופטימיזציה אפשר לכתוב בצורה הפוכה של למקסם את הדיוק של המודל, בהינתן איזשהו חסם חישובי, מה שגם מאוד, מאוד מתאים לעולם החומרה, זאת אומרת, איזשהו constraint חומרתי, אם זה על השטח או על כמות החישובים או על האספק, זה דברים שמאוד מתאימים לתחום הזה. אז לא נותר הרבה זמן לאבלואציה, כאמור, אני כן משתדל לעמוד בזמנים, למרות שאני לא חושב שאני עמוד בזמנים, אז מבחינתי היה לי הכי חשוב להעביר את הקונספט העיקרי, ומכאן את האבלואציה ואת הדקויות אפשר למצוא במאמר, ואפשר גם לדבר על זה אחר כך. מה שכן, למען שלמות הפרזנטציה, אני כן שם את השקף הזה. אז כמובן שביצענו השוואה למאמרים קודמים, אפשרנו גם לעשות פיינטיונינג למודל, של באמת כמה אינפוטים בודדים, שזו דרך מקובלת לכפר על השגיאות שאנחנו מכניסים למערכת, וזה גם מאפשר לנו
עוד נקודות השוואה למאמרים קודמים שגם כן עשו פיינטיונים. כמובן שאנחנו מדברים על פיינטיונים, השאלה מבחינת איזה יוזר היא אם הוא יכול לעשות את זה, וכמובן שאנחנו מדברים פה על התוצאות, אז בגלל שהטרשולד הוא דינמי והיוזר יכול לבחור בו, אז זו שאלה של, של כמה, מה הקונסטרנט של היוזר, אז יש הרבה מאוד נקודות עבודה, וכל נקודת עבודה התאמנו אצלנו כדי להשוות למאמרים קודמים. בכל מקרה, באופן די גורף, השימוש ב-CNN כזאפ שאנחנו מראים כאן, מראה ביצועים גבוהים יותר, עם ובלי פיינטיונים, לעומת עבודות קודמות. אז אני אסכם, ואולי מילת פרסיקום. אז בתחילת הפרזנטציה אמרתי שאנחנו יוצאים מנקודת מבט חומרתית, ולא הזכרתי בכלל חומרה בעבודה כאן, ובאמת בריוויז'ן הסופי לכנס הוספנו דיסקשן לגבי הפיזיביליות של מימוש חומרתי של דבר כזה. אז שימוש בזאפ ב-GPU לא יעבוד. השלוש פאזות האלה שתיארתי, חישוב חלקי, החלטה, חישוב חלקי, ב-GPU כבר עדיף להריץ את זה, להריץ את הכל as is, ככה GPU בנוי, והמשחק פה הוא מאוד מוגבל. אבל אנחנו פחות מדברים כאן על חומרה קונבנציונלית, אלא על איזשהו מקניזם בחומרה עתידית, אקסלרטורים, דברים כאלה. ובמובן הזה כבר כמה מאמרים חומרתיים כן הראו את התועלת באיזשהו חישוב חלקי ותנאים שעושים על גביהם, כאשר כן קיימת תמיכה חומרתית. אז אני מסכם. הראינו בעבודה הזאת ששימוש ב-CNN פשוט יכול לחזות בצורה טובה ערכים שקטנים או שווים לאפס במוצא, וכך לחשוף חישוב. ומבחינת חומרה, שזה האסנס בסופו של דבר של המחקר שלי, קיימות עבודות רלוונטיות שהראו את ההיתכנות של דברים שקונספטואלית דומים, ולכן אנחנו לא רואים סיבה שגם המכניזם הזה לא יהיה דומה, וכך יקבל חיסכון אמיתי בחישוב, בהספק באנרגיה. אז תודה, לא רשמתי פה, יש קוד ב-GitHub, אפשר למצוא אותו במאמר עצמו, ואני אשמח לענות על שאלות כאן, במייל, איפה שאתם רוצים. אז תודה. תודה רבה להרצאה. יש לך בינתיים שאלה בצ'אט שאתה מוזמן להשיב שם. וזהו, אתה מוזמן לעצור את השיתוף מסך ונעבור לדובר הבא, לדוברת הבאה. ויד. יש, ליד. שומעים אותי עכשיו? כן, שומעים עכשיו מצוין. אוקיי. שעשקרים. תגידו לי כשרואים את המצגת? כן, רואים את, רואים את האקסל. לא רואים את המצגת. עכשיו רואים, כן, מצוין. אוקיי, אז אני אציג את העבודה שעשיתי גם חלק מהמאסטר שלי בוויצמן, יחד עם יל נאור, ג'ורג' פישה, שי בגון ומיכל אירני. עבודה נקראת Across Scales and Across Dimensions, Temporal Super Resolution Using Deep Internal Learning. אז נתחיל מהגדרת הבעיה, כאילו מה ההבדל בין סופר רזולוציה בזמן לאינטרפולציה בזמן. בשני המקרים נרצה להגדיל את קצב הפריימים בווידאו נתון, אבל בסופר רזולוציה טמפורלית נרצה בנוסף גם לשחזר תנועות מהירות שלא ניתן לראות באינפוט וידאו, בגלל שהן יותר מהירות מקצב הדגימה של הפריימים. בפרט נרצה להסיר שני אפקטים שמתקבלים, שהם motion blur ו-motion aliasing. מתקבלים כאשר אנחנו מצלמים במצלמת וידאו איטית. אז נסתכל על דוגמה על מאוורר שמסתובב עם כיוון השעון. הוא מסתובב יותר ויותר מהר, ובשלב מסוים אנחנו מתחילים לראות אותו כאילו שמסתובב נגד כיוון השעון. הנה עכשיו. התופעה הזאת נקראת motion aliasing. תופעה נוספת שאנחנו חווים בסרטים שמצולמים בקצב פריימים נמוך, זה motion blur. כאשר הצמצם פתוח ויש תנועה מהירה, אנחנו מקבלים פריים מטושטש. שתי התופעות האלה, אי אפשר להסיר אותן בעזרת אינטרפולציה טמפורלית, מתוחכמת ככל שתהיה. האינטרפולציה משתמשת במידע מהווידאו עצמו, ולא מייצרת מידע חדש. לעומת זאת, סופר רזולוציה טמפורלית שואפת להסיר את שני האפקטים האלה, גם את ה-motion aliasing וגם את ה-motion blur. תוך כדי שאנחנו מעלים את קצב הפריימים. אז איך אנחנו עושים את זה? הדרך שבה אנחנו עושים את הסופר רזולוציה הטמפורלית היא בעזרת Deep Internal Learning. מה זה אומר? אנחנו מאמנים רשת קונבולוציה על דאטה סט שמורכב כולו מהאינפוט וידאו, כלומר זה לגמרי unsupervised.
הרעיון של Deep Internal Learning הוצג לראשונה על ידי אסף שוחר, את אל, בעבודה שנקראת Zero Shot Super Resolution. הם עשו סופר רזולוציה מרחבית לתמונות בשיטה שנציג אותה עכשיו. בהינתן תמונה ברזולוציה נמוכה, הם הקטינו אותה לרזולוציה עוד יותר נמוכה, ואז ימנו רשת קטנה שלומדת לשחזר את התמונה המקורית. השתמשו ברשת הזאת, והעבירו בה ב-Forward Pass את התמונה המקורית, כדי לקבל תמונה גדולה ברזולוציה גבוהה. סופר רזולוציה לתמונה. בעבודה שלנו, אנחנו מרחיבים את הרעיון הזה של Deep Internal Learning לסופר רזולוציה בזמן, ל-Zero Shot Temporal Super Resolution. התמונות הוחלפו בווידאו. הקטנה המרחבית שהייתה על התמונות, רגע, הנה הווידאו. במקום הקטנה המרחבית, אנחנו עושים הקטנה בזמן. הקונבולוציות הרגילות מוחלפות בקונבולוציות תלת-ממדיות, בגלל הווידאו, והסופר רזולוציה היא כמובן טמפורלית. עם זאת, הלב של העבודה הוא בייצור החכם של הדוגמאות לאימון של הרשת. כל הדוגמאות מגיעות מהאינפוט וידאו עצמו, ואנחנו עושים את זה בעזרת כל מיני אוגמנטציות מיוחדות ולא סטנדרטיות, גם בזמן, במרחב, ותכף נדבר על זה. אז יש מגוון של אוגמנטציות שאנחנו משתמשים בהן. אני אציג שני סוגים עיקריים. הסוג הראשון הוא הקטנה בזמן. כדי לדמות וידאו שמצולם במצלמה איטית יותר, עם פריים רייט נמוך, אנחנו מבצעים טשטוש ודגימה בזמן. אז אם זה האינפוט וידאו שלנו, עכשיו כשלוקחים סקאלה טמפורלית נמוכה יותר אחרי טשטוש ודגימה, אנחנו יכולים לראות שיש יותר motion blur ויותר טשטוש, ובשלב מסוים גם יותר, גם נקבל motion aliasing. למעשה, כשאנחנו לוקחים סקאלות טמפורליות גסות יותר, אנחנו נקבל תנועות מהירות יותר, יותר motion blur ויותר motion aliasing. אז מה שאפשר לעשות זה לאמן רשת, קונבולוציה, ספציפית לוידאו הזה, שלומדת מהדוגמאות האלה של ה-motion blur וה-motion aliasing איך להתגבר על התופעות. כלומר, הרשת לומדת לשחזר את הסקאלה הגבוהה יותר. אחרי שיש לנו כבר רשת מאומנת, אנחנו משתמשים בה ומעבירים את הוידאו ב-forward pass ברשת, בשביל לקבל סופר רזולוציה על האינפוט וידאו. אוקיי, אז סוג חשוב נוסף של אוגמנטציות, נשען על הבחנה חדשה שלנו, שיש חזרתיות בפאצ'ים across video dimensions. למה הכוונה? אם נסתכל על הוידאו שלנו כנפח, יש לנו וידאו של X, Y ו-T, אנחנו בדרך כלל מסתכלים על סלייסים מרחביים, כלומר על פריימים. ב-T ספציפי אנחנו מסתכלים על תמונה ב-XY. ואם ניקח את הנפח הזה ב-XYT ונסובב אותו. עכשיו, אנחנו גם יכולים לקחת סלייסים בדיוק באותו אופן. איפה שהיה לנו ציר של זמן, עכשיו יש לנו איזשהו ציר מרחבי. אז ניקח סלייסים ונקבל את מה שאתם רואים בצד שמאל למטה בכחול. יש לנו תמונות כאלה שממד אחד שלהם הוא מרחבי, אבל הממד השני הוא טמפורלי. בסלייסים הטמפורליים האלה, יש לנו אליאסינג בממד של הזמן. אז אפשר לראות שבאמת מצד שמאל למטה יש לנו פאצ'ים שדומים לפאצ'ים עברודים מצד ימין למעלה, אבל בפאצ'ים הכחולים, בפאצ'ים של התמונות הכחולות, יש לנו גם אליאסינג. אז מה שאפשר לעשות, אפשר להשתמש בסלייסים המרחביים כדוגמאות ברזולוציה גבוהה, כדי ללמוד איך לתקן את האליאסינג בסלייסים הטמפורליים. אוקיי, אז נדגים את התכונה הזאת של החזרתיות על וידאו, נסתכל על זה, סרטון כזה של צ'יטה, הסרטון הזה צולם בפריים רייט גבוה של 1000 FPS, צד ימין למעלה, נגיד את זה שוב, אפשר לראות את הסלייס הטמפורלי במרחב YT, עבור X קבוע שהוא בקו הצהוב. מצד שמאל למטה זה הסלייס XT עבור Y קבוע, שהוא הקו התכלת. אפשר לראות ממש דמיון, מצד ימין למעלה אפשר לראות ממש צ'יטה, ואם מסתכלים על פאצ'ים, יש דמיון רב בין הפאצ'ים בסלייסים של YT לפאצ'ים ב-XY. עכשיו ניקח את אותו סרט, אבל בפריים רייט נמוך יותר, נמוך פי 8. הווידאו כמובן יהיה יותר קצר, שמינית מהפריימים,
אבל הסלייסים שאנחנו מקבלים הם מקובצים בממד הזמן שלהם. ויש לנו motion aliasing רציני פה עכשיו. אז כמו שדיברנו קודם, הפריימים המרחביים יכולים לתת לנו דוגמאות לאימון הרשת. הרשת תלמד לשחזר אותם מאיזושהי גרסה מטושטשת ואליאסט שלהם, כדי שאחר כך היא תדע להתמודד עם הסלייסים הטמפורליים. אוקיי, אז למה בעצם יש את החזרתיות הזאת across dimensions? מאיפה זה בא? כדי להבין את התופעה הזאת, נעשה איזושהי אילוסטרציה חד-ממדית. יש לנו אובייקט, העיגולים הצבעונים, שהוא נע ימינה לאורך ציר X. כרגע אנחנו מסתכלים בזמן 0. עכשיו, הנה, האובייקט יתחיל לנוע ימינה, ומצלמת וידאו מצלמת פריים בכל יחידת זמן. אם נסתכל על הספייס-טיים ווליום שנוצר מהוידאו הזה, עכשיו יהיה בצד שמאל, נראה את הספייס-טיים ווליום מורכב פריים אחר פריים, כאשר האובייקט נע ימינה. אוקיי, עכשיו, אם נסתכל על איזשהו סלייס טמפורלי, נראה שהוא ממש, ממש זהה לאובייקט שלנו, שהיה לנו בציר X. אז מה שראינו בפריים המרחבי, עכשיו אנחנו רואים בפריים טמפורלי. בדיוק כמו שראינו בצ'יט, החזרתיות בין הפריימים המרחביים לטמפורליים. זה בעצם המקור לתכונה הזו של החזרתיות. עכשיו, שוב, זה היה בפריימת המקורי. אם עכשיו נסתכל על מצלמה עם פריים רייט קטן פי 2, כלומר כל פריים שני נעלם. זה הוידאו שאנחנו נקבל, זה הספייס טיים ווליום שלנו, וככה נראה הסלייס הטמפורלי עכשיו. בעצם הוא דגימה של הסלייס המרחבי המקורי של האובייקט. אז איך נתמודד עם המושן אליאסינג הזה? בעזרת הפריים המרחבים, שם יש לנו את האינפורמציה לגבי איך צריך לראות הסלייס הטמפורלי ברזולוציה גבוהה. הפריים המרחביים של הוידאו בעצם מהווים דוגמאות שמלמדות אותנו איך נכון להעלות את הרזולוציה הטמפורלית של הוידאו הספציפי הזה. אם היינו, האינפורמציה שאנחנו משתמשים בה בשביל לשחזר, מגיעה מהאינפוט וידאו עצמו. דאטה סט חיצוני של סרטים, גדול ככל שיהיה, לא יוכל ללמד אותנו שבין העיגול הכחול לעיגול הצהוב צריך להיות עיגול חום. זה מידע שהוא ספציפי לוידאו עצמו, ובעזרתו אפשר לעשות undo למושן אליאסינג. אז האלגוריתם שלנו לטמפרל סופר רזולושן ממומש בצורה הדרגתית, coarse to fine, בזמן ובמרחב. למשל, אנחנו לוקחים איזשהו סרטון, ועושים סופר רזולוציה פי 8 בזמן. אז קודם כל, אנחנו מקטינים מרחבית את הרזולוציה של הוידאו, פי 8, בגלל שכשאנחנו מקטינים מרחבית, אנחנו מקבלים פחות תשטוש ותנועות קטנות יותר. יותר קל לרשת שלנו להתאמן ברמה הזו. אז הרשת מתאמנת על הרמה המרחבית הנמוכה ביותר, ולומדת להגדיל את הרזולוציה הטמפורלית פי 2. היא מתאמנת בעזרת הדוגמאות הפנימיות שיצרנו מהאינפוט וידאו עצמו, עם האוגמנטציות שדיברתי עליהן עכשיו, וגם אחרות נוספות. כדי להעלות בחזרה את הרזולוציה המרחבית, אנחנו משתמשים ב-spatio-temporal back projection. גם העלייה הזאת היא הדרגתית, היא פי 2. עכשיו, יש לנו איזשהו וידאו שהוא בשלב ביניים, הוא קטן פי 4 מרחבית ממה שהיה לנו במקור, אבל עלינו ברזולוציה הזמנית רק פי 2. אבל אפשר לשים לב שהווידאו הזה שיש לנו עכשיו הוא פי 2 יותר גדול במרחב מהווידאו שעליו התאמנה הרשת, וגם פי 2 יותר גדול בזמן. הדבר הזה משמר לנו על גודל התנועה שיש לנו בווידאו, ולכן הסטטיסטיקה של הפאצ'ים דומה, ואנחנו יכולים להפעיל שוב את הרשת בפורוד, להפעיל שוב את הרשת על הווידאו הזה, בשביל לקבל רזולוציה טמפורלית פי 2 שוב. אז אנחנו חוזרים על התהליך שוב עד שאנחנו מקבלים את הסופר רזולוציה, כלומר אנחנו מעלים פי 2 במרחב עם back projection, ואז מפעילים שוב את הרשת בשביל לעלות עוד פעם פי 2 טמפורלית, עד שאנחנו מקבלים את הוידאו ברזולוציה טמפורלית גבוהה פי 8, ומרחבית כמו במקור. אז נתחיל בקצרה כי נגמר לי הזמן, נראה את התוצאות הוויזואליות, זה המאוורר המפורסם מקודם, צד שמאל למעלה זה האינפוט, צד שמאל למטה זה אנחנו, והשאר זה מתחרים. אפשר לראות שאצלנו כאילו
תנועה עם כיוון השעון, רואים שיש פחות אשתוש. אני אדלג קצת, הרי... אוקיי, זה עוד משהו מסתובב, אני רוצה לראות משהו גם אחר. כאן גם סרטון של הולאופ. מסתכלים, אם תסתכלו על החישוק עצמו, תראו שאצלנו הרבה יותר אחד. עוד כמה דוגמאות וזה. כאן בביליארד יש, זה סרטון שגם יש תנועה של המצלמה, וגם יש את התנועה של הכדורים. אז סרטון אמור להתמודד, שיטה אמורה להתמודד גם עם שתי התופעות האלה. אני אדלק פה קצת על הדוגמאות, כי נגמר לנו הזמן. ורק אראה לכם את התוצאות המספריות. וזהו, אם יש עוד שאלות, מוזמנים לכתוב, מוזמנים לבקר באתר שלנו, ותודה על ההקשבה. תודה רבה, היה מגניב ומעניין, אנחנו נצפה גם בווידאויים. יש לך בינתיים שאלה בצ'אט, שתי שאלות, מוזמנת להגיב שמה. תודה רבה, גם לעצור את השיתוף מסך, ונעבור לדובר הבא. אחלה, כופרי. כן, שנייה, אני אשתף את המסך. אין בעיה. רואים? כן, רואים מצוין, סבבה. אוקיי, אחלה, אז נתחיל. אז היי לכולם, אני אופרי, אני אציג את העבודה שלנו Learning Object Permanence from Video, עבודה משותפת עם אביב שם סיאן, אמיר גלוברזון וגל צ'אצ'יק. אז קודם כל, מה זה Object Permanence? אז בעצם Object Permanence זה ההסקה או ההבנה הקוגניטיבית שאובייקטים ממשיכים להתקיים ולשמור על צורתה המקורית, גם כשהם אינם נחזים באופן ישיר. וזה קונספט ככה שהוא נחקר בתחומי הפסיכולוגיה ההתנהגותית, כל מיני מחקרים מצאו למעשה שיכולות שונות שקשורות ל-Object Permanence מתפתחות בגילאים שונים, מה שמוביל להשערה שלמעשה מדובר בכמה מערכות הסקה שונות שנדרשות בשביל ללמוד את הקונספט הזה של Object Permanence, ובמחקר הזה המטרה שלנו הייתה להראות רשת שמסוגלת ללמוד את הקונספט הזה של Object Permanence מסרטוני וידאו. אז אנחנו התבססנו על דאטה סט סינתטי יחסית חדש שנקרא קייטר, ולמעשה חילקנו את הבעיה, את המשימה, לארבע סאב-טסקס שונים, בהתאם למצב שבו האובייקט נמצא בפריים. אז אם, אוקיי, רגע. אוקיי, אז רואים בסרטון, למעשה בהתחלה את אובייקט המטרה שם בצד ימין למעלה, ויזיבל, לאחר מכן הוא מוסתר על ידי אובייקט גדול יותר, שעומד בינו לבין המצלמה. בתת המשימה השלישית, נראה אותה עוד רגע, למעשה האובייקט המטרה מוכל לחלוטין על ידי אובייקט אחר גדול ממנו, ולא נראה לחלוטין, ובמשימה הרביעית, בעצם האובייקט המכיל נושא את אובייקט המטרה איתו, אובייקט המטרה אנחנו אומרים שהוא קריל, ומה שמיוחד ומאפיין את המשימה הזאת, והופך אותה אולי למאתגרת במיוחד, זה שאובייקט המטרה משנה את המיקום שלו בזמן שהוא לא, הוא לא נראה בסצנה. אז הדאטה סט, כמו שאמרתי, התבססנו על הדאטה סט של קייטר, ולמעשה הוספנו לו כמה שיפורים ואוגמנטציות כדי שנוכל לעשות טריינינג וגם אבלואציה למודלים על הטאסק הזה של Object Permanence. אז אוגמנטציה ראשונה היא בעצם בזמן ייצור הדאטה, אנחנו הוספנו ground truth bounding boxes של כל האובייקטים בסצנה בכל פריים, וזה מאפשר לנו לאמן בעצם את המודל שלנו, לעשות לוקליזציה לאובייקט המטרה גם בפריימים שבהם הוא לא נראה. ואוגמנטציה נוספת זה בעצם בשביל האבלואציה שלנו,
אנחנו ביצענו סיווג של כל אחד מהפריימים בכל אחד מהווידאוים, לאיזה סאב-טאסק, מתוך הסאב-טאסק שדיברנו עליהם בשקף הקודם, הפריים הזה מתאים, וזה אפשר לנו ככה להעריך את הביצועים של המודלים בצורה הרבה יותר טובה. אז מבחינת ה-learning setup הוא די פשוט למעשה, אנחנו מקבלים סט של סרטוני וידאו, V1 עד VN, ובכל פריים יש לנו את bounding box, ground truth bounding box, שמסומן פה בכחול, על המיקום של אובייקט המטרה בפריים הנוכחי, בפריים הספציפי הזה, והמטרה שלנו היא לחזות bounding box BI כובע, שהוא הקרוב ביותר, ל-Ground Truth Bounding Box BIT, מסומן פה בצהוב, כשאני אומר קרוב ביותר, זה במונחי L1 loss. משהו שחשוב לציין פה, שזה כל בעצם למעשה החיווי היחיד שהיה למודל בזמן האימון, זה המידע ל-localization של אובייקט המטרה. אנחנו לא נתנו למודל שום מידע לגבי איזה סאב-טסק מדובר, או מה הסיווג של הפריים, מה המצב של האובייקט באותו רגע, וגם לא על איזה אקשן או פעולה קורית בפריים הספציפי הזה, ואנחנו נדבר על זה קצת בסוף, על המשמעות של זה. אז מבחינת ארכיטקטורה, בשביל לפתור את הבעיה הזאת של Object Permanence, אז בעצם מבחינה אינטואיטיבית ככה, אנחנו מבינים שכל אחד מהסאב-טאסקס האלה דורשת ככה reasoning mechanisms קצת שונים. אז הסאב-טאסק הראשון של visible object זה well-studied object tracking, פחות הפוקוס של המחקר הזה, אבל בסאב-טאסק של ה-occluded object, למעשה מה שנדרש מהמודל, הוא להבין שבעצם אובייקט המטרה, למרות שהוא לא נראה כרגע, הוא לא משנה את מיקומו, ולכן מה שהמודל צריך לעשות זה בעצם להסתמך על מיקומים קודמים בווידאו שבהם האובייקט כן נראה, ועל ידם להסיק את המיקום של האובייקט בפריים הנוכחי, ובמשימות של ה-contained או carried, למעשה מה שנדרש מהמודל הוא להחליף מצבים או להחליף את האובייקט שבו הוא מתרכז, ולמעשה להבין שאובייקט המטרה הולך לנוע בצורה קורלטיבית עם אובייקט אחר שהתיישב עליו, שמכיל אותו, ולמעשה לעשות סוג של רדוקציה לתת משימה הראשונה, ל-visible object, כאשר עכשיו יש לנו אובייקט אחר שהוא לא אובייקט המטרה. אז הארכיטקטורה שפיתחנו קראנו לה OpenNet, והיא למעשה מושפעת מאותם reasoning abilities או מכניזם שדיברנו עליהם בשקף הקודם. פריצת הדרך שלנו בתוצאות פחות או יותר הגיעה כשאנחנו בעצם כללנו במודל שלנו שני reasoning mechanisms נפרדים, שהראשון שבהם אנחנו קראנו לו Who to Track, שכשמו כן הוא, בעצם תפקידו הוא להחליט מי הוא האובייקט שאחריו נדרש לעקוב בפריים הנוכחי, בזמן שאובייקט המטרה אינו נראה. זה יכול להיות למשל אובייקט המטרה עצמו, אם אנחנו מבינים שאנחנו בסנריו של אוקלושן, ואם אנחנו ב-contained או carried, אז למעשה נרצה להתמקד באובייקט שמכיל את אובייקט המטרה. השכבה הזאת מבצעת את זה על ידי soft attention weights, בעצם לתת משקל לכל אחד מהאובייקטים בסצנה, משקל גבוה יותר לאובייקט שאחריו אנחנו נרצה לעקוב, שבו נרצה להתמקד. והמודול השני, אנחנו קראנו לו refine location, שבצע באמת refinement ברגע ש הבנו אחרי איזה אובייקט אנחנו רוצים לעקוב, עכשיו צריך להשתמש במידע טמפורלי לגבי המיקום של אובייקט המטרה בפריימים הקודמים, כדי להבין מה היחס בין המיקום של האובייקט שאחריו אנחנו רוצים לעקוב, לבין המיקום של אובייקט המטרה.
אז הניסויים, בניסויים שלנו אנחנו בעצם השווינו את הארכיטקטורה של אופינט לשישה בייסליינים שונים, כדי לברר על הנחיצות של כל אחד מהמודולים שדיברנו עליהם בשקף הקודם. כל אחד מהמודלים בעצם מקבלים כאינפוט את פלט של מודל אובג'קט דיטקטור, זאת אומרת לקחנו את כל פריים, הפענו עליו אובג'קט דיטקטור, קיבלנו כפלט פרדיקציות של באונדינג בוקסס לכל האובייקטים שנראים בפריים, וזה האינפוט שלנו לכל אחד מהבייסליינים וגם לאופינט, כך שלמעשה כל אחד מה, כל הבייסליינים יש להם מה שקראנו לו perception module זהה, אבל ה-reasoning capabilities שלהם, ה-reasoning modules שלהם משתנים. אז ה-reasoning module הפשוט ביותר הוא סך הכל LSTM שמקבל את אותם פרדיקציות של bounding boxes ועושה את האגרגציה לאורך ציר הזמן. לאחר מכן ניסינו מודל שבעצם יוצר ייצוג חבוי לפרדיקציות של הבאונדינג בוקסס באמצעות מולטי-לייר פרספטון. בשלב הבא, המודל שקראנו לו טרנספורמר פלאס LSTM בעצם מבצע כבר ייצוג הרבה יותר מורכב של הפריים או של הסצנה, מפעילים טרנספורמר אנקודר על שבעצם הסלף אטנשן הוא בין כל האובייקטים בסצנה, זאת אומרת בינם לבין עצמה, וככה אנחנו מקבלים איזשהו ייצוג חבוי מורכב של היחסים בין האובייקטים בתוך הפריים, ואז אנחנו מעבירים את זה ל-LSTM, לאגרגציה על ציר הזמן. המודל הרביעי שקראנו לו LSTM פלוס MLP, הוא בעצם זהה לאופינט, רק שהמודול השני שלו, ה-Refine Location, מוחלף, ה-LSTM שם מוחלף במולטי-לייר פרספטרון, אז למעשה, שלושת הבייסליינים הראשונים בעצם עושים איזשהו אבליישן ל-Reasoning מודול הראשון של אופינט, והמודל הרביעי עושה אבליישן ל-Reasoning מודול השני. של אופינט. מעבר לזה, אנחנו התנסינו גם בעוד שני מודלים שהם פרוגרמד, זאת אומרת, הפרספשן מודול שלהם זהה, האינפוט אליהם זהה כמו של המודלים הקודמים, אבל את הריזנינג הם לא לומדים, הם לא מאומנים, אלא מבצעים ריזנינג שהוא פרוגרמד. אז מודל אחד כזה זה פשוט state of the art tracker, שהפעלנו בכל פעם שהאובג'קט דיטקטור לא מזהה את אובייקט המטרה בפריים, והמודל השני שקראנו לו Heuristic Reasoner, הוא מפעיל לוגיקה יוריסטית כדי להחליף בעצם בין האובייקטים שאחריהם צריך לעקוב ולעשות את אותו refinement של הלוקיישן. בקצרה אני רק אגיד שהלוגיקה היוריסטית היא די פשוטה בבסיסה, אומרת שברגע שאובייקט המטרה לא נראה, תעבור לעקוב אחרי האובייקט הקרוב ביותר למיקום האחרון שבו ראינו את אובייקט המטרה. אז מבחינת תוצאות אנחנו מדדנו את עצמנו באמצעות mean intersection over union ומין average precision, בשניהם הממוצע הוא על כל הווידאוס בטסט סט. מה שאנחנו יכולים לראות זה שאופנט מסומן בחום, בעצם מבצע טוב באופן עקבי בכל אחת מתת המשימות. בספציפית במשימות, תת המשימות של occluded וcontained, אנחנו רואים שהוא הרבה יותר טוב מהמודלים האחרים, ובמשימה של carried object, שהיא אולי המאתגרת ביותר, המעניינת ביותר, אנחנו רואים שכאשר ה-IOU threshold נמוך, אז שני המודלים programmed מצליחים טוב יותר מ-OpenNet, בעצם נותנים איזשהו מיקום ערכה גסה, למיקום של אובייקט המטרה בזמן שהוא לא נראה, אבל ברגע שאנחנו רוצים IOU threshold גדול יותר, אז בערך אזור של 0.6, נשאר כבר אופינט outperforms את אותם baseline, program baselines, ולמעשה הוא נותן מיקום הרבה יותר עדין של אובייקט המטרה. עוד סטאפ שאני אעבור עליו מאוד בקצרה שהתנסינו איתו, הוא בעצם
על המשימה המקורית שהוגדרה במאמר של קייטר, שכאמור זה הדאטה סט שבו השתמשנו, שעליו בנינו, ושם הגדירו את המשימת סניץ' לוקליזיישן, שהמטרה היא לעשות לוקליזציה לאובייקט המטרה אך ורק בפריים האחרון של הוידאו, ושם בעיית הלוקליזציה הוגדרה כבעיית קלסיפיקציה, לא כבעיית רגרסיה כמו אצלנו, אלא בעיית קלסיפיקציה כאשר המישור חולק ל-6x6 גריד, והמטרה הייתה לחזות את התא המתאים של אובייקט המטרה בסוף הוידאו כאמור, וגם בסטאפ הזה בעצם האופינט משפר משמעותית את כל הבייסלינים שהוגדרו בקייטר, מ-40% שגיאה ל-25, וביותר מפי 2, L1 דיסטנס בין התאים באותו גריד. לסיום, אני רוצה להראות ככה שתי דוגמאות שיעזרו לנו יותר לקבל אינסייטס נחמדים על הביצועים של אופינט ובעצם המגבלות של המודל. אז אנחנו נראה שתי דוגמאות, אחת של הצלחה של המודל ואחת של דוגמה פחות מוצלחת קצת של הביצועים של אופינט. בשניהם הגראונד טרוף הוא בצבע כחול ובצהוב יש את הריבוע צהוב יש את הפרדיקציה. ומה שאנחנו נראה פה בדוגמה המוצלחת זה ש בעצם הקונוס האדום מכסה את אובייקט המטרה, ועכשיו הוא זז איתו, הוא סוחב אותו. אנחנו תכף נראה שגם הקונוס הזהוב הגדול יתיישב על הקונוס האדום, בעצם יש כאן החלה רקורסיבית, לאחר מכן הוא יחסור אליו. לאורך כל הסצנה המורכבת הזאת, אנחנו בדוגמה הזאת, אופינט מצליח בצורה טובה מאוד, להבין מה המיקום של אובייקט המטרה. ובדוגמה שבה הוא מצליח פחות טוב, מה שקורה כאן הוא שתכף הקונוס החום יתיישב על אובייקט המטרה. למעשה אנחנו רואים פה שאופינט טעה ועבר לעקוב אחרי הקונוס הצהוב במקום אחרי הקונוס החום, אבל מה שעומד לקרות עכשיו יחסית מעניין, זה שברגע שהקונוס הצהוב יתרומם, אז למעשה האופינט עבר להתמקד באובייקט שהיה מתחתיו, באותו כדור כחול, ולמעשה מה שזה מלמד אותנו, שיכול להיות שעל אף שהמודל לא התאמן, לא קיבל חיווי על הפעולות הספציפיות שיכולות לקרות, או על המצב של אובייקט המטרה בסצנה, הוא הצליח ליצור איזשהו ייצוג חווי של הפעולות האלה, ולהבין שברגע ש אובייקט שעוקב אחריו בעצם מתרומם, אז אחרי החלה צריך לעבור לעקוב אחרי האובייקט שהיה מתחתיו. אז זהו, אז לסיכום, אנחנו דנו בבעיה שקראנו לה Object Permanence, כאשר צריך לעקוב אחרי אובייקט מטרה בסביבה דינמית עם אינטראקציות משמעותיות בין האובייקטים בסצנה, תיארנו את התבעיות השונות, ודיברנו על הארכיטקטורה המודולרית של אופינט, ואיך זה מושפע ככה מהאינטואיטיבית, מה-reasoning capabilities השונים שנדרשים בשביל לפתור את הבעיה הזאת של Object Permanence. ואנחנו מאמינים ש-Object Permanence יכול לשחק תפקיד משמעותי במגוון של אפליקציות, כמו רכבים אוטונומיים, סופרמרקטים אוטומטיים, shoplifting monitoring וכו'. זהו. אחלה, מגניב. תודה רבה, היה מאוד מעניין. גם אחלה וידאוים. נעבור למצגת הבאה, זה בעצם ליאוניד, שמשתף עבודה של משה, שלא יכול להיות פה. ומשה שלח לנו בעוד מועד את ההקלטה, שהוא העביר גם בכנס עצמו. אנחנו נשמע אותו, הוא יהיה איתנו פה ברוחו ובנשמתו, אבל הוא יוכל להגיב. מוזמנים כמובן שלח לו שאלות בפרטי אחר כך, ומי שרוצה לשאול שאלות להרצאה הקודמת, יכול לעשות את זה עכשיו בצ'אט. אז ליאוניד, אם אתה רוצה לתת כמה משפטים ולהתחיל, אפשר בשמחה. כן, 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 אז כמובן בעצם עשית פה את כל ההקדמה, רק אגיד שהעבודה הזאת היא בעצם על Future Learning עם Unlabeled Data, בעצם איך אפשר לעשות leveraging של Unlabeled Data לטובת, נגיד, שיפור משמעותי של ביצועי Future Learning. Unlabeled Data יכול להיות למשל דוגמאות query שבאים באפליקציות מסחריות של פיושות, או זה יכול להיות דאטה נוסף שבאים טאסקים של פיושות וכו'. אז כמו שאמרת אורי,
משה ירצה לנו, וזה אחד מהדברים הטובים שאנחנו קיבלנו מהקורונה, משה לא צריך להיות פה בשביל ההרצות, ובאותה נשימה הוא גם יתאמן בעצם על ההרצאה שלו ב-ACCV, שהיא בדיוק תהיה אחד לאחד, והוא לא יחלוק בזמנים, כן? זה בדיוק 10 דקות, אז בבקשה, משה. I would like to introduce our work TAFSOL, or Test Adaptive Feature Subspace Learning. TAFSOL leverages unlabeled data for improving few-shot classification performance. This is joint work with my colleagues from IBM Research AI and Tel Aviv University. TAFSOL is about few-shot learning in the presence of unlabeled data. In few-shot learning, many features of the pre-trained embedding space are useless when transferred to the new few-shot task, to the unseen test classes. Our intuition, which we thoroughly verify in this work, is that these features are noise for the new task, and using them reduces the performance. In TAFSOL, we use additional unlabeled data in order to seek adaptively to the task a discriminative subspace of the original feature space, comprising of more informative features for the task. In this way, we propose to clean the feature space from distractors and only concentrate on feature directions that are informative for the given task. In the shown example, the blue histogram accumulates the mutual information between the discretized features learned on the trained portion of a future data set and the trained classes. Looking at the blue histogram, we see that the training worked and the features are fairly informative for the trained classes. However, looking at the green histogram, depicting the mutual information of the same features with the test classes, which are not seen during training, we notice that most of the features are not fruitful for these new classes, but not all lost. Applying the proposed simple TAFSOL techniques, we can recover a few beneficial directions informative for the new test classes task. These directions are depicted in red, and in our experiments we show that even a few of those directions are sufficient to obtain a significant performance boost. Many types of noise can hinder the performance of few-shot learning methods. In the previous slides, we discussed feature noise arising from overfitting of the features to the training categories. Additionally, there could be noisy samples in the support set. The noisy samples are not adequately representing the noble test class they are labeled with, and hence cannot serve as a good class prototype. To deal with such noisy samples, in TAFSOL, we propose two forms of clustering. We cluster the support samples together with the unlabeled data, all represented in the TAFSOL noise clean feature space. These clustering techniques help to shift the prototypes to better modes of the class distribution and thus reduce the sample noise. We consider two common scenarios for few-shot learning with unlabeled data. In the transactive setting, we assume that the query samples arrive in a bulk rather than one by one. Hence, we can utilize the query set as the unlabeled data. In the semi-supervised setting, an unlabeled set of images simply accompanies the few-shot task. In this slide, we show the overall flow employed in TAFSOL. For both types of unlabeled data, we first apply the dimensionality reduction to clean and improve the feature space. Using the support set jointly with the unlabeled set, in an unsupervised manner and adaptively to the task. Following this, we apply unsupervised clustering to the same data and in the resulting clean space in order to reduce the sampling noise. We highlight the importance of subspace learning in both scenarios, transactive and semi-supervised. We show that simple method can form a powerful pipeline build upon the noise removal TAFSOL intuition and obtain significant gains. To obtain a noise clean linear subspace of the features, both principal component analysis and independent component analysis can be used.
In the paper, we explain that under reasonable assumptions, O, TCA, and ICA can recover the feature space directions more informative to the given fusion task. As we mentioned, the linear subspace is computed on all the task data, including both the label support set and the accompanied unlabeled set. To reduce the sampling noise, we apply clustering over all the task data in the noise clean feature space. In Bayesian k-means or BKM clustering, we first apply simple k-means to both labeled and unlabeled data. Then transform the k-means output to a mixture distribution in a particular way that softly assign both the query and support samples to all the clusters. We condition on these soft cluster assignments to define a mixture distribution for the query samples over the task labels. In mean shift propagation or MST clustering, we apply mean shift-like iterations. We propagate soft labels from the provided support examples to all of the task data, labeled and unlabeled, in order to clean the support samples noise and shift the prototypes closer to the true modes of the task class distribution. We evaluate our performance on two data sets commonly used for fusion classification benchmarking, Mini and Tiered ImageNet. The proposed linear subspace methods boost the performance by about 5% over modern few-shot classification approaches. The proposed clustering methods in the Tassel cleaned feature space further increase the performance by an additional 5%, bringing the overall gain of Tassel to above 10%. Specifically, we demonstrate more than 8% improvement over state-of-the-art transductive and semi-supervised few-shot learning methods. Interestingly, the best performing method is ICA in conjunction with the MSP algorithm, proving higher performance consistently on million tiered 1-in-5 shots and for both transactive and semi-supervised settings. Our work includes extensive ablation studies exploring different aspects and parameters of the proposed approach. Since the unlabeled data in transactive FSL is comprised of the query samples, the size of the query set in the meta-testing episodes affects the performance. We have evaluated the proposed Tassel ICA-based methods, as well as two baselines, varying the number of queries from 2 to 50. The results show a substantial gap for as little as 5 queries between the proposed best-performing Tassel and the baseline. In many applications, the unlabeled data may become contaminated with samples unrelated to the distribution of the fusion test classes. We compare our proposed ICA-based Tassel approaches to state-of-the-art semi-supervised fusion learning methods. By varying the number of distracting classes from 0 to 7, we see that about 8% accuracy gap is maintained between the top Tassel method and the top baseline consistently across all the tested noise levels. An important parameter for Tassel is the number of the dimensions of the subspace selected by the Tassel approach. We explore the effect of the number of chosen dimensions in ICA-based Tassel on both mini and tier datasets and on both validation and test splits. To the best of our knowledge, we are the first to propose the following evaluation. In all previous transductive FSL works, the task episodes were balanced in terms of number of queries corresponding to each of the test classes. Since in practical applications, there is no guarantee that the bulk of queries sent for offline evaluation will be balanced, we have evaluated the proposed ICA-based TASL approaches under varying levels of query sets Q. Our evaluation shows that the effect of the lack of balance on the performance of the TASL-based approaches is minimal. The choice of a backbone is known to be an important factor for fusion learning methods performance. We show a consistent advantage in using the TASL method across the range of popular backbones. Potential future work directions include incorporating TASL into the meta-training process, propagating the gradients through differential TASL implementation. Also,
We would like to investigate nonlinear tensor variants and explore tensor-based approaches in any way and cross-domain future scenarios. Thank you for your attention. אוקיי, טוב, נגיד תודה למשה. אתם שומעים אותי, נכון? כן, כן, שומעים אותך. תודה, תודה למשה. תמסרו קומנטים בצ'אט, אם אהבתם, אז אני אגיד לו, והוא יחזור על בדיוק אותה הרצאה ב-ECCB, אבל בדיוק. אחלה, מעולה. אז תודה רבה על הוידאו. מי שאלות מוזמנים לכתוב פה, ואולינו לא יכול להעביר לו. מגניב, אז נעבור להרצאה הבאה. יש? לא יהיה? כן, שנייה. אחלה מגניב, רואים אותך, שתף מסך. אנחנו מסודרים. מסך? כן, אחלה, מעולה, רואים. מעולה. אז שנייה. אז שלום לכולם, אני דליה, אני אציג לכם עבודה שעבדתי עליה בשיתוף עם איציק בן שבת ומיכאל לינדנבאום מהטכניון. המאמר שלנו מציע שיטה חדשה להשוואה בין ענני נקודות, לשיטה אנחנו קוראים Deep Point Cloud Distance, בקיצור DPD. בשנים האחרונות, חיישנים של מידע תלת-ממדי נעשו נפוצים מאוד לאפליקציות רבות, לדוגמה Virtual Augmented Reality, Robotic Vision ועוד המון המון. רוב הסנסורים האלה מספקים לנו סט של נקודות תלת-ממדיות שנדגמו על משטחים מתוך הסצנה. לסטים האלו קוראים ענני נקודות. יש לנו אפליקציות רבות שניתן להפעיל ישירות על ענני נקודות, למשל קלסיפיקציה, סגמנטציה, רגיסטרציה ועוד עוד. השוואה בין עננים היא בעיה מאוד מרכזית בעולם של ראייה ממוחשבת תלת-ממדית ויש לה אתגרים ושימושים רבים. עכשיו נניח שיש לנו את המשטח הבא, שנדגם ממנו סט אחד, ולאחר זמן מה נדגם מאותו המשטח סט אחר. בעצם שני הסטים נדגמו מאותו המשטח. אז יש לנו בעצם שני ענני נקודות שמייצגים את אותו המשטח, ואנחנו רוצים למדוד את המרחק ביניהם, כאשר המשטח עצמו בעצם לא ידוע. אידיאלית, אם שני ענני נקודות דגומים ממשטחים שונים, אנחנו רוצים שהמרחק יהיה גדול, ואם הם נדגמו ממש מאותו המשטח, כמו בדוגמה הזאת, אנחנו רוצים שהמרחק ביניהם יהיה קטן. שיטה מאוד נפוצה להשוואה בין ענני נקודות היא ה-Chamfer Distance. בשיטה הזאת אנחנו לוקחים כל נקודה מענן אחד ומחשבים את המרחק שלה מהנקודה הקרובה ביותר אליה בענן השני. סוכמים את כל המרחקים האלה ומבצעים את זה גם בכיוון השני. ה-Chamfer Distance באמת עובד מעולה עבור עננים שהם צפופים, אבל עבור עננים שהם ספרסים, שהמרחק בין הדגימות גדול, הצ'אמפר רגיש מאוד גם לדגימה וגם לרעש, ולא מייצג כראוי את המרחק בין המשטחים שמיוצגים על ידי העננים. אנחנו מציעים שיטה שבה אנחנו מודדים את המרחק בין ענני הנקודות בעזרת שיערוך של המשטח. על ידי שיערוך המשטח אנחנו בעצם נוכל עכשיו לקבל מרחק בין נקודה למשטח במקום בין הנקודות עצמן. אז בעצם אנחנו משערכים את המשטח שמיוצג על ידי הענן הראשון, ומחשבים מרחק של כל נקודה מהענן השני לאותו המשטח. גם אנחנו סוכמים את כל המרחקים ומבצעים את החישוב גם בכיוון השני. אז איך בכלל ניתן לשערך מרחק למשטח לא ידוע? המשימה הזאת של מציאת מרחק בין נקודה למשטח קשורה מאוד לעבודות שהוצגו לאחרונה, שמציעות בעצם להשתמש ברשתות נוירונים על מנת לייצג משטחים באמצעות פונקציה אימפליסית. יש לנו עבודות מאוד יפות שיוצאו לאחרונה מבייצמן תחת ההנחיה של ירון ליפמן, שמדברות על איך לאמן רשתות כאלו בצורה מדויקת יותר על ידי הוספת אילוצים מתאימים, אבל אני אתמקד פה דווקא בשתי עבודות יותר בסיסיות שהוצגו בשנה שעברה. אז קודם כל, בעבודות האחרונות, השימוש בפונקציות האימפליסיות הוא כדי לבצע רפרזנטציה של הדאטה התלת-ממדי בצורה יותר מדויקת, וזה מבוצע על ידי אימון רשת, אשר עבור כל נקודה במרחב הקרובה למשטח, בעצם לומדים את המרחק שלה, ואז בעצם מרחק אפס מייצג לנו את מיקום המשטח במרחב. אבל הרשתות האלה שמשמשות לרפרזנטציה פחות מתאימות למדידת מרחק בין עננים. DeepSDF למשל משתמשת בייצוג גלובלי, ובנוסף השירוך של פונקציית המרחק אצלה יחסית איטית לעננים חדשים שהרשת לא הומנה עליהם. וקיופנסי נטוורק גם משתמשת בייצוג גלובלי, והאוטפוט שלה הוא בינארי ולא מתאים למדידת מרחק. אז איך אנחנו בשיטה שלנו מחשבים את המרחק?
את המרחק. אז נתחיל בעצם משני ענני נקודות, A ו-B. נייצג את הענן הראשון, זה שאנחנו רוצים לשערך ממנו את המשטח בעזרת שיטה קודמת לייצוג נקודות. במקרה הזה בחרנו ב-3D Modified Fisher Vector, שיש לה יתרונות ספציפיים שנדון בהם עוד מעט. ה-3D Modified Fisher Vector מחושבת על ידי זה שקודם כל נתייחס לענן הנקודות כדגימה מתוך ה-Mixture of Gaussian Distribution, ועד נחשב את הגרדיאנטים של ה-Joint Likelihood ביחס לכל אחד מהפרמטרים. פה אנחנו יכולים בעצם לראות איזושהי אילוסטרציה, זו תמונה של סט של גאוסיאנים שמסודר בגריד תלת מימדי, כאשר ענן של מכונית נמצא בפנים. את המוצא של הפישר וקטור סימלטנו בעזרת טבלה, אדום לערכים חיוביים וכחול לשלילי, כאשר כל עמודה היא בעצם וקטור המתייחס למרכז של גאוסיאן ספציפי מתוך הגריד. השימוש בפישר וקטור הוכח בעבודות קודמות כטוב לקלסיפיקציה ולסגמנטציה. מתוך הפישר וקטור, השלב הבא הוא להוציא תת ייצוגים לוקליים. בעצם אחת הסיבות העיקריות לבחירה בפישר וקטור היא העובדה שהגאוסיאנים יושבים על מספר. זה בעצם מאפשר לנו להוציא ביעילות ובמהירות תת ייצוגים בכל אזור שנרצה, בעצם ללא שום חישוב נוסף. בכדי להוציא ייצוג לוקלי, ניקח לדוגמה נקודה אחת מענן B, נמצא את הסביבה הלוקלית של הנקודה הזאת על ידי מציאת מרכז הגאוסיאן הקרוב ביותר, ולאחר מכן ניקח מתוך הייצוג המלא תת ייצוג בסביבה של אותה נקודה. וזה יהיה בעצם תת ייצוג לוקלי של משטח A שקרוב ביותר לנקודה ספציפית מתוך ענן B. מבצעים את התהליך הזה כמובן עבור כל נקודה מענן B. השלב הבא הוא לקחת כל נקודה ואת התת ייצוג הלוקלי המתאים לה, ולשערך מרחק בין הנקודה למשטח. את השלב הזה אנחנו מבצעים על ידי שרשור של כל נקודה והתת ייצוג הלוקלי המתאים, ועד הכנסה שלהן לרשת אשר אותה אנחנו מאמנים להוציא את המרחק בין הנקודה למשטח. בסופו של דבר, באמצעות השיטה שלנו, אפשר נקבל את המרחק בין כל נקודה מענן B למשטח המשוערך מתוך ענן A. באילוסטרציה אנחנו יכולים לראות את המרחק של כל הנקודות B, כאשר כחול כהה זה עבור נקודות שקרובות למשטח המשוערך של A, ונקודות בהירות יותר ונוטות לאדום הן נקודות רחוקות יותר. על איזשהו סיכום ביניים קצר, אנחנו בעצם מציעים שיטה חדשה להשוואה בין עננים שיש לה שני יתרונות מרכזיים. הראשון זה שהיא מבוססת על מידול לוקלי של המשטח. הדבר הזה בעצם נותן הכללה טובה יותר גם עבור עננים חדשים וגם עבור עננים מקטגוריות שעוד לא נראו. בנוסף, בשימוש בייצוג הלוקלי ניתן לבנות רשת קטנה יותר שתעבוד טוב, מה שגורם לאימון ואינפרנס מהיר יותר. היתרון השני הוא הרעיון הבסיסי של מדידת מרחק בין נקודה למשטח ולא בין נקודות. זהו יתרון מכיוון שהמדידה שלנו ככה יותר רובסטית לדגימות שונות, מה שנותן לנו לעבוד גם על עננים עם מספר קטן יותר של נקודות, ובנוסף גם על דגימות מאוד מאוד ספרסיות. אילוסטרציה של יתרון של השיטה שלנו אפשר לראות פה, משמאל אנחנו רואים שתי דגימות זהות של השולחן, כך שגם צ'אמפר וגם השיטה שלנו ייתנו מרחק קטן בין העננים. לעומת זאת, מימין ישנן שתי דגימות שונות של השולחן, וניתן לראות שבעוד שהצ'אמפר ייתן מרחקים גדולים, מכיוון והמרחק בין הדגימות באמת גדול מ-0, בשיטה שלנו למעלה, שמודדת מרחק בין נקודה למשטח המשוערך, מקבל מרחקים קטנים, כמו שאנחנו בעצם רוצים, שכן שתי הדגימות בעצם יתקבלו מאותו האובייקט. הניסוי ראשון שעשינו היה כדי לבדוק את העמידות של המדד שלנו לדגימות שונות, וזה עשינו על ידי בחינה של היכולת לזהות שני עננים כקרובים אם הם נדגמו מאותו האובייקט. לשם כך השתמשנו במודלי CAD מתוך מודלנט 40, שמתוכם דגמנו כל מודל בעזרת farthest point sampling, בכדי לייצר שני ענני נקודות שהמרחק בין הדגימות כמה שיותר גדול. עבור כל מודל בעצם ביצענו השוואת מרחקים בין שני עננים שנלקחו מאותו מודל, ועבור שני עננים שנלקחו משני מודלים שונים. אידיאלית אנחנו נרצה בעצם שהמרחק הראשון יהיה יותר קטן מהשני. מדדנו אמפירית כמה פעמים הענן הקרוב ביותר לענן מסוים הוא הענן שנדגם ממש מאותו האובייקט ולא מאובייקטים אחרים. סך הכל ההשוואה פה בוצעה על 90 כיסאות מתוך הטסט סט של מודלנט 40,
וניתן לראות שבעוד שהשיטה שלנו מצליחה טוב מאוד לזהות עננים שנדגמו מאותו המודל כקרובים ביותר, גם עבור דגימות ספרסיות עם מעט נקודות, שיטות אשר מבוססות מרחק בין נקודות נכשלות בו. ניסוי נוסף שערכנו היה עבור משימת רגיסטרציה, בניסוי הזה רצינו לראות אם השימוש במדד שלנו כפונקציית לוס משפר את התוצאה עבור אימון רשת למשימת רגיסטרציה. לקחנו רשת שנקראת PCRNet, אשר מקבלת שני עננים שנדגמו מאותו האובייקט, כאשר אחד מהם עבר איזושהי טרנספורמציה. אנחנו מקודדים כל אחד מהעננים בעזרת אנקודר בצורה של פוינטנט, משרשרים את שני הייצוגים ומכניסים לרשת פולי קונקטד שלומדת לשערך את הטרנספורמציה בין העננים. עכשיו אנחנו במקרה הזה מניחים שהפרמטרים של הטרנספורמציה לא ידועים גם במהלך האימון, וכדי לאמן את הרשת ללא ידיעת הפרמטרים, יש צורך במדידת מרחק בין הענן במוצא אחרי הטרנספורמציה לענן המטרה. במאמר של PCRNet הם משתמשים ב-Chamfer Distance בתור פונקציית הלוס, שמשערכת את המרחק בין העננים, אבל Chamfer עלול לטעות מאוד כאשר הדגימות של האובייקט שונות וספרסיות מאוד. כפי שניתן לראות באילוסטרציה, אם נביא את הלוס הזה למינימום, עלולים לקבל תוצאות רגיסטרציה שגויות מאוד, מה שיגרום בעצם לאימון שבוי של הרשת. לעומת זאת, אם נשתמש בשיטה שאנחנו מציעים ב-DP-Dist, בתור פונקציית הלוס, למרחק בין שני העננים, מינימיזציה של הפונקציה הזאת תיתן רגיסטרציות טובות יותר. האילוסטרציה הזאת באמת באה להמחיש את החשיבות למרחק אשר אינווריאנטי לדגימות, כאשר משווים בין ענני נקודות. ביצענו כמובן גם ניסוי אמפירי, בו יש בין ובין שימוש בשיטה שלנו לשיטות צ'אמפר ו-Earth Mover Distance, שהן מאוד נפוצות כאשר נדרש השוואה בין העננים. אימנו את רשת הרגיסטרציה בעזרת כל אחד מהלוסים האלה, וניתן לראות בתוצאות כי השיטה שלנו משיגה תוצאות הרבה יותר טובות. המדד פה הוא של אחוזי ההצלחה כפונקציה של השגיאה המקסימלית המותרת. כלומר, מה אחוז הפעמים? שהשגיאה מגיעה מתחת להשגיאה של הטרנספורמציה אחרי המוטה של הרשת מגיעה מתחת לסף מסוים. ניתן לראות שעבור שגיאה מקסימלית קטנה יותר, עדיין אימון בעזרת הלוס שלנו מביא לאחוזי הצלחה הרבה יותר גבוהים. אני אדגיש פה שהאימון והאינפרנס במקרה הזה בוצע על עננים מאוד ספרסיים, למשל בגרף השמאלי אפשר לראות שהוא על ענן בגודל 64 נקודות. לסיכום, אנחנו מציעים שיטה חדשה להשוואה בין ענני נקודות, אנחנו מציעים להשתמש ב-3D Modified Fisher Vector בכדי ליצור במהירות ייצוגים לוקליים מדויקים של המשטח, כאשר ייצוגים לוקליים יכולים להכליל טוב יותר בין קטגוריות שונות. הראינו ניסויים שתומכים בכך שהשוואה בין עננים על ידי ייצוג של המשטח טובה יותר מאשר שימוש במדדים מבוססי מרחק בין נקודות. ועוד נקודה קטנה שאני אשמח להוסיף, זה בעצם שככל שעולים במספר הנקודות, הצ'אמפר והארס מוברס באמת משתפרים, אבל גם המדד שלנו נשאר מאוד טוב. כלומר, אם אנחנו לא יודעים אם הדגימה שתבוא תהיה ספרסית או לא, אז עדיף להשתמש במדד שלנו, כי הוא משיג תוצאות טובות, תוצאות דומות עבור עננים ספופים, ותוצאות הרבה יותר טובות עבור עננים ספרסיים. זהו, תודה על ההקשבה, לפרטים נוספים מוזמנים להיכנס למאמר. אני מקווה בקרוב כבר לפרסם את הקוד, ואם יש שאלות, אני אשמח לענות. תודה רבה. תודה רבה, היה מצוין. מי שרוצה, אפשר לשאול שאלות בצ'אט בינתיים, ונעבור להרצאה האחרונה, אופיר. תודה, רגע. רואים מסך? כן, כן, רואים מצוין. רגע, אני מנסה להזיז פה את ה... אוקיי, אז אני אופיר, ואני הולך להציג את העבודה שלנו על Variational Diffusion Autoencoders with Random Walk Sampling. זה עבודה עם הנרי, שו ואלקס, ולמרות שזה עבודה על Variational Autoencoder, נראה לי שזה הרזולוציה הכי גבוהה שאתם תראו במצגת, מבחינת תמונות. אז מי ש... אני מניח שכולכם מכירים V's ו-GANs, אבל אלה מודלים גנרטיביים, כשמה שהם מנסים לעשות זה ללמוד איזשהו מיפוי שמקשר בין פילוג פרמטרי, שהוא יכול להיות במרחב נמוך, לבין איזשהו פילוג אובזרבבילי, שהוא יכול להיות במרחב מאוד מאוד גבוה, כדוגמת תמונות של אמניסט או תמונות של סלבים. ומה שזה מאפשר לנו, אם למדנו מיפוי טוב, זה לגנרט
נקודות חדשות במרחב האובזרבבילי הגבוה, שבו אין לנו דרך לייצג את הפילוג בצורה פרמטרית. גם VAE וגם GAN, כמו שאמרתי, מקשרים בין הפילוג הפרמטרי, שנקרא לו P של Z, לבין הפילוג האובזרבבילי, שנקרא לו P של X. ואני רוצה לציין שלוש תכונות שאם VAE וGAN היו מקיימים, אז כנראה שהם היו מרוויחים מלקיים את התכונות האלה. ספציפית ריאליזביליות, שזה אומר שכל נקודה במרחב האובזרבבילי אפשר לייצר אותה על ידי איזושהי נקודה דגומה במרחב הפרמטרי, במרחב הפילוג הפרמטרי שלנו. ולידיות, שזה אומר שכל נקודה שאנחנו מייצרים במרחב האובזרבבילי, אחרי שהגרלנו במרחב הנמוך, היא ולידית, כלומר היא נראית כמו תמונה אמיתית. וחלקות, שזה אומר ששינויים קטנים במרחב הפילוג הפרמטרי, בפי של Z, יתרגמו גם לשינויים קטנים בפי של X. כלומר, בתמונות שאנחנו נראה. פה אני מציג שתי דוגמאות לדאטה שגונרת על ידי VAE, תמונות של FrayFace ותמונות מ-MNIST. אפשר לראות בדוגמה של MNIST שיש פה ריאליזביליות, כלומר, כל הספרות מכוסות על ידי ה-VAE, ה-VAE זה מסוגל לייצר את כל סוגי הספרות, יש פה חלקות, שינויים קטנים במרחב הלטנטי שעליו פה מוצגות התמונות, מתרגמים לשינויים די קטנים במרחב האובזרבבילי של התמונות עצמן, אבל חלק מהתמונות פה הן לא ולידיות, במובן הזה שהן לא באמת נראות כמו ספרות אמיתיות, לדוגמה פה יש איזו ספרה כזאת, או שיש עוד כמה כאלה. אז איך עובד VAE? הוא בעצם מורכב מאנקודר ודיקודר, כמו אותו אנקודר רגיל, אבל הוא מנסה למקסם את ה-likelihood של התמונות או הדאטה במרחב האובזרבבילי, רק שבמקום למקסם ישירות את ה-likelihood, ממקסמים את ה-evidence lower bound, זה חסם תחתון על ה-log likelihood, שהחסם תחתון הזה מורכב משני איברים, איבר רגולריזציה ואיבר reconstruction. האיבר reconstruction הוא דומה לאיבר reconstruction של אותו אנקודר רגיל, ואיבר רגולריזיישן מנסה לדרוש שהפילוג במרחב הלטנטי של האוטו אנקודר, ב-Z, יהיה דומה לאיזשהו פריור שאנחנו כמשתמשים נספק לווריאשן האוטו אנקודר. אם הפריור הזה הוא פרמטרי, הוא גאוסי לדוגמה, אז הווריאשן האוטו אנקודר ינסה למפות את הדאטה, להיות כמה שיותר גאוסי במרחב הלטנטי. מה שאנחנו שמנו לב, שמעבר לזה שהווריאשן האוטו אנקודר דורש פילוג פרמטרי, אז הוא מתקשה, וגם גן, אבל ספציפית בעבודה הזאת אנחנו מתמקדים בווריאשן האוטו אנקודר, מתקשים כשהדאטה לא יושב במרחב אוקלידי, אלא יושב על איזושהי יריעה, שהיא יכולה להיות מתוארת בצורה אחרת, אבל קשה לתאר אותה עם מרחקים אוקלידיים. לדוגמה, לופ שמופיע פה בצד שמאל, או איזושהי ספירה, או הבני הזה שנמצא בצד ימין, או תמונות מקויל 20, שהן בעצם אובייקט מסובב בכל מיני זוויות, או הבולדוג הזה שמסתובב פה בווידאו. אז אם אנחנו נפעיל variation auto encoder או GAN על הבולדוג, או על הווידאו הזה של הבולדוג, כשהפריור שלנו במקרה הזה הוא גאוסי, אז אנחנו נקבל תמונות שנראות לא רע, אבל במקרה של ה-VAE אנחנו רואים שאין כל כך חלקות, במובן הזה ששינויים קטנים במרחב הלטנטי הם שינויים מאוד מאוד גדולים במרחב האובזרבבילי מבחינת איך שהתמונות נראות. הגן נראה הרבה יותר חלק, אבל התמונות שלו במקומות מסוימים הם ולידיות, במקומות מסוימים הם לא. וזה לא חוכמה שהשיטות האלה נכשלו פה, פשוט כי הפריור הגאוסי הוא מאוד לא מתאים לדאטה הזה, כי הדאטה הזה יושב על איזשהו מעגל, והוא ממש לא יושב על גאוסיאן. ולכן אנחנו רצינו להימנע משימוש בפריור פרמטרי, ואנחנו נלמד את הפריור שלנו באמצעות שיטה שנקראת מפות דיפוזיה. השיטה הזאת מבוססת קרנל. כשאנחנו בונים קרנל על הדאטה, מנרמלים אותו שורה כדי לקבל הילוך מקרי,
ואז באמצעות האייגן וקטורס של המטריצה P, אנחנו יכולים לקבל מיפוי למרחב נמוך של הדאטה המקורי שלנו במרחב הגבוה. אנחנו נשתמש בקירוב של האייגן וקטורס באמצעות רשת שנקרא SpectralNet, שיטה שהוצאה ב-2018 על ידי אורי שחם ועוד שותפיו. ועכשיו אני מוכן לתאר את השיטה שלנו, היא בעצם גם מכילה אנקודר ודיקודר, כשבעצם האנקודר והדיקודר מנסים למקסם את מה שאנחנו קוראים לו Local Evidence Lower Bound, שמופיע פה במשוואה, הוא גם מכיל שני איברים, איבר רגולריזציה שמנסה לקרב את הפילוג במרחב הלטנטי לפילוג שלמדנו אפריורית באמצעות הספקטרלנט, ועוד איבר ריקונסטרקשן, אבל זה איבר ריקונסטרקשן שונה מבווריאשן אוטו אנקודר רגיל, זה איבר ריקונסטרקשן שמנסה לשחזר את אחד השכנים של הנקודה המקורית שהכנסנו לאנקודר דיקודר. ומה שזה יאפשר לנו, זה יאפשר לנו לייצר דגימה באמצעות הילוך מקרי על היריעה במרחב הלטנטי. אז כדי לסכם את שני האלגוריתמים שהצענו, זה בעצם אלגוריתם אימון, שבו אנחנו מאמנים את האנקודר דיקודר, באמצעות ה-local evidence lower bound, וזה מאפשר לנו ללמוד גם covariance לוקלי מסביב לכל נקודה במרחב הלטנטי, ואז כדי לדגום, אנחנו בעצם מכניסים איזושהי נקודה מהמרחב הגבוה המקורי שלנו, למרחב הלטנטי, דוגמים מגאוסיאן לוקלי שמקרב את הטנגנט פלן של העירייה, עושים צעד קדימה שזה בעצם צעד דיפוזיה, וממפים חזרה למרחב האובזרבבילי באמצעות הדיקודר. ואנחנו עושים את התהליך הזה כמה פעמים, ומנסים להתכנס לפילוג הסטציונרי על העירייה במרחב הלטנטי. כדי להדגים את תהליך הדגימה הזה, אפשר להסתכל על הלופ, שבו אנחנו בצעד אחד דוגמים כמה נקודות על העירייה, הצעד השני אנחנו מתקדמים, ותוך כמה צעדים אנחנו בעצם מכסים את כל העירייה התלת-ממדית הזאת שקראתי ללופ. פה אני מראה עוד דוגמאות שבהם התחלנו באיזושהי נקודה שמסומנת פה בחום, ועל ידי כמה צעדי דיפוזיה של ה-Diffusion Variation Auto Encoder שלנו, בעצם כיסינו את כל היריעה ובעצם ייצרנו נקודות במרחב התלת-ממדי שהוא המרחב הגבוה שלנו במקרה הזה. מה שעוד הדבר הזה מאפשר לנו זה איזשהו conditional sampling, אבל conditional sampling בלי labels, כי בגלל שאנחנו דוגמים באמצעות נקודה ספציפית, אז אם הדאטה הוא ספרבילי לקלאסטרס, כמו במקרה של אמניסט, אנחנו יכולים להישאר בדגימות שנשארות באותו קלאס או באותו קלאסטר במקרה הזה. מקווה שלא תהרגו אותי על הרזולוציה הנמוכה בתמונות האלה, כי זה לא היה המטרה בדוגמה, אלא רק להראות שאנחנו יכולים לדגום בצורה שהיא קונדישנל, אבל בלי לייבלס. נחזור לבולדוג, אז אנחנו יכולים לראות שהמיפוי פה מהמרחב הגבוה של הוידאו למרחב הלטנטי הדו-ממדי שלנו הוא מיפוי למעגל, והפילוג הוא כמעט יוניפורמי על המעגל, יש פה חלקות באזורים מסוימים, באזורים מסוימים פחות, ובעצם זה הדגים את השיטה שלנו על דאטה שהוא הוא, הוא לא, לא יושב על מרחב אוקלידי. כדי לקבל קצת מספרים על איך השיטה שלנו עובדת לעומת שיטות אחרות, אז השווינו לווסרשטיינגן, בטא VAE וספיריקל VAE, שגם הוא מנסה להתמודד עם דאטה שהוא לא אוקלידי, והשווינו על כל מיני דאטה סטים, השווינו פה את הדאטה המגונרת בדיסטריביושן לדאטה המקורי, וגם השווינו את הפונקציה שלמדנו מבחינת by Lifshitz, כלומר אנחנו מנסים לכמת עד כמה הפונקציה encoder-decoder שלנו היא חלקה לעומת שיטות אחרות. אז אפשר לראות שברוב הדאטה סטים אנחנו עושים ביצועים טובים, לעומת MNIST, שבו דווקא גן או הבטא VAE יותר טובים, וזה הגיוני כי דווקא שם המרחב האוקלידי מתאר לא רע את הדאטה. במאמר יש לנו קצת עוד פרטים ותיאוריה, והקוד יהיה זמין
שבוע הבא. אז אני מודה לכולם על ההקשבה, ומזמין אתכם להסתכל על המאמר. אחלה, תודה רבה. הגענו לסוף. למי ששאל, רועי הרציג לא יוכל להציג, אבל המצג שלו כן תוכל לעלות אחר כך לאתר. אז לגבי כל מי ששואל, המצגות מהיום ואתמול יעלו בשלב יותר מאוחר לאתר, בלינק ששלחתי בהתחלה, שם זה בעצם ירוכז, וגם אני אעלה אחר כך את כל הסרטונים ליוטיוב של הקהילה, ותוכלו לצפות את זה שם, וכמובן אני אודיע על כל הדברים האלה בטלגרם שלנו, אני חייב שם לכם בצ'אט לינק לטלגרם, שם אתם יכולים להתעדכן, אני שולח פוש על כל האירועים הבאים, וברגע שעולות המצגות, הדברים, ולינק ליוטיוב שלנו. וזהו, תודה רבה לכולם, ונתראה בפעם הבאה.